הכוכב השולט הוא הכוכב שבתאי, ושתי אותיות יחד צדיק של המזל בלי ובית עולים בגמטריה אמן עם הכולל. זאת אומרת שאנחנו בחודש של אמונה פשוטה ושלמה, שם נמצא סוד האמונה, כלומר הפנימיות שבעולמות שמתגלה בכל הבריאה כולה. על ידי שתי אותיות החודש ניתן להתרומם למדרגה רוחנית גבוהה ולהסיר את הרע מחיינו לנצח. כך נחזור לבחינה העליונה שנתבע לנו ישעיה הנביא, בילה המוות לנצח ומחה השם דמעה מעל כל פנים. אז תתמלא החיצוניות מן הנצחיות. זאת האותיות. והאור הגנוז מששת ימי בראשית יצא ויעיר על ישראל בגילוי מלכותו יתברך בעולם במהרה בימינו אמן. חודש טוב מבורך, ושבעזרת השם החודש הזה שאתם נכנסתם, תראו כמה עוצמה יש להיכנס בלי עין הרע בחודש הזה לבית חדש, להפוך אדמה למציאות. וברוך השם, בלי עין הרע, הקדוש ברוך הוא יסיר מכן כל עין הבישה. ושבעזרת השם ישמור עליכם מכל עין רעה, שכל מה שתיגעו תצליחו, וכל מי שבא לשמח אתכם ולהקשיב ולבוא לשיעור גם כן יהנה מאותה זיבה, מאותו כוח, מאותו זיב עליון שזורם על כולנו. אמן כן ירצה. תפילת ערבית. תפילת ערבית.